אמרתי שאני אעשה פרק על תחבורה ציבורית בחיפה, אבל כשהסתובבתי במטרונית היה לי כל כך הרבה מה להגיד עליה, שקבלו סרטון נפרד עליה. אז בסוף הפרק הזה תוכלו לענות בעצמכם על השאלות, מה ההבדל בין מטרונית לרכבת קלה, והאם גם העיר שלכם צריכה מטרונית. והפרק על תחבורה ציבורית בחיפה יבוא בהמשך. המטרונית היא רשת BRT, Bus Rapid Transit, מערכת אוטובוסים מהירה. יש כרגע 5 קווים. קו 1 מהקריות לחוף הכרמל דרך העיר התחתית, קו 2 מקריית אתא לבת גלים, קו 3 מקריית ים להדר, קו 4 מהקריות לחוף הכרמל דרך מנהרות הכרמל, וקו 5 מנשר להדר. קו 1 הוא קו התחבורה הציבורית היחיד בארץ שפועל 24/7, אבל הדבר העיקרי בפרויקט זאת התשתית. לאורך רוב הדרך יצרו מסלול תחבורה ציבורית באמצע הכביש, אבל לא בכל מקום. למשל, הנת"צ בדרך ההגנה הוא ימני, ובהדר יצרו נתיבי אוטובוסים נגד כיוון התנועה. רוב המסלול הוא בלעדי או כמעט בלעדי לקווי המטרונית, אבל יש קטעים בעיקר בהדר שמשמשים את שאר קווי האוטובוס של חיפה. והרשת עומדת להתרחב לעכו, לטירת כרמל וקו נוסף בקריית אתא, חלק מזה כרגע בהקמה. אם קוראים כתבות בתקשורת, שרובן יחסי ציבור, אז BRT הוא סוג תחבורה אחר לגמרי מאוטובוס. כל פעם שמישהו אומר רכבת על גלגלים, הוא בעצם מתכוון למערכת אוטובוסים מהירה. אבל אם זה נראה כמו אוטובוס, אז אולי זה פשוט אוטובוס? בעצם באוטובוסים של BRT אין שום דבר מיוחד. אוטובוסים רבי קיבולת, כלומר מפרקיים, כלומר אקורדיון. לא רק שהם קיימים כאוטובוסים רגילים בגוש דן ובירושלים, אלה ממש אותם דגמים כמו המטרונית. וזה נכון גם לשאר ה-BRT בעולם. ההבדל הוא שקווי המטרונית הם קווי האוטובוס היחידים בארץ שנוסעים כמעט כל הדרך על נתיב תחבורה ציבורית, למעט קו 4. אז מה הסיפור? האם BRT זה בלוף, או שכל עיר צריכה לאמץ אותו? אני לא רוצה לתת תשובה פשוטה. יותר חשוב לי שיהיו לנו כלים לדון על דברים. והדרך לדון על BRT היא באמצעות המושג רמת שירות, Level of Service. רמת שירות זה אוסף מאפיינים שקובע כמה טוב תחבורה ציבורית עובדת, כמה היא מהירה, אמינה, נגישה ונוחה. לדוגמה, כולנו אוהבים רכבות, כי לרכבת יש רמת שירות גבוהה יותר מאוטובוס כמעט בכל פרמטר. BRT מנסה ליצור סטנדרט גבוה יותר מאוטובוסים רגילים. אבל הנה זה מסתבך, כי רמת שירות היא לא סקאלה אחת, יש לה הרבה מאפיינים, ולפעמים הם אפילו סותרים. קחו לדוגמה מסלול אוטובוסים שמאלי באמצע הכביש, לעומת נת"צ ימני. מצד אחד, נת"צ שמאלי משפר מאוד את המהירות, האמינות והעמידה בלוז, כי האוטובוסים לא תקועים עם המכוניות שפונות ימינה. נתיב שמאלי גם לא נתון לגחמות חוסר אכיפה של ראשי עיר מתחלפים, או להפעלה לפי שעות, אז אפשר לסמוך על זה שהוא תמיד יתפקד כנתיב אוטובוסים בלעדי. מצד שני, לשמאלי יש כמה חסרונות. לדוגמה, לא כיף להמתין הרבה זמן על אי תנועה צר באמצע הכביש, והרי איכות ההמתנה היא גם מאפיין של רמת שירות. במובן הזה, אגב, הנת"צים נגד כיוון התנועה בהדר הם הטוב משני העולמות. עוד מאפיין זאת העדפה ברמזורים, שהיא סקאלה בפני עצמה, כי יש הרבה רמות של העדפה. הרמה הכי גבוהה היא לתת לכל אוטובוס אור ירוק מרחוק אפילו בלי שהוא יצטרך להאט, ומכאן יש כל מיני דרכים להתפשר. נגישות התחנות זה מאפיין רמת שירות שהמטרונית מצטיינת בו. אבן השפה של התחנות מוגבעת לגובה של רצפת אוטובוס עירוני, ויש עליה הלבשה שמקלה על התמרון וההצמדות. BRT זה סוג של תקן, ומה שהוא עושה זה להציב סטנדרט גבוה עבור קווי האוטובוס הכי חשובים במטרופולין. אבל יש לזה גם תופעות לוואי. בפרויקט כמו המטרונית בחיפה יצרו דיכוטומיה בין האוטובוס הטוב במרכאות, זה עם רמת השירות הגבוהה, לאוטובוס הפשוט, שזה כל שאר האוטובוסים בעיר, שאין להם לא נתיבים מופרדים, לא רציפים נגישים, לא העדפה ברמזורים ולא קיבולת גבוהה. אבל זה לא חייב להיות ככה. כשרוצים אפשר לקחת מאפייני רמת שירות שמקובל לייחס ל-BRT ולהכיל אותם גם על אוטובוסים רגילים. לדוגמה, בכל האוטובוסים העירוניים בישראל כבר יש עלייה מכל הדלתות, תשלום אלקטרוני ומידע זמן אמת, שנחשבים בעולם לחלק מהתקן של BRT. אז למה שאר המאפיינים שמורים רק לפרויקטים מיוחדים עם מיתוג כמו מטרונית? למה לא בכל תחנה של אוטובוס עירוני בארץ יש אבן שפה גבוהה? למה לא כל התחנות בולטות וארוכות מספיק כדי לאפשר לאוטובוס להיצמד? כשביטלו את מטרונית הכרמל, בעצם ויתרו על הקצאת נתיב תחבורה ציבורית במוריה. אבל למה לא להעלות את רמת השירות של האוטובוסים הקיימים במוריה כבר היום? למשל, אפילו אם אין נת"צ, הרמזורים יכולים להתחלף לירוק כשמזהים אוטובוס מתקרב. זה קיים בעולם גם בלי נת"צ.
הדברים האלה לא קורים מספיק, כי בשביל שפרויקט יקבל גם תקציב וגם הסכמה ציבורית לעשות משהו שפוגע ברכב הפרטי, עדיף Buzzword שנשמע טוב, כמו BRT. שינוי גיאומטרי של תחנה או תזמון רמזור לא מצטלם טוב כמו שטיח אדום על הכביש. אבל כשמתייחסים רק למטרונית ולא לכל הרשת יוצאות פשלות. לדוגמה, אם רוצים לנסוע מהעיר התחתית לבת גלים, צריך לבחור בין התחנה של קו 2 באמצע הכביש לקו 17 בנתיב הרגיל. קו 17 גם עומד בפקקים, וגם יש לו מקטעים ארוכים בלי תחנה, כי לא טרחו ליצור תחנה בצד הכביש בנוסף לזאת שבאמצע. בדוגמה הזאת, המטרונית הרעה את השירות בשאר האוטובוסים, כי קודם היה פה נת"צ ימני, אמנם הרבה פחות יעיל, אבל קו 17 ישתמש בו. לפעמים קווים אחרים כן חולקים את נתיב המטרונית, אבל לפעמים הקשיחות של BRT לא מאפשרת להם להשתמש בנת"צ, כי פיזית אין להם איך להיכנס או לצאת ממנו. לדוגמה, הרבה קווים בקריות לא עושים את כל דרך חיפה-עכו, אלא רק חלקים ממנה, ולנוסעים היה נוח אם הקווים האלה היו חולקים תחנות עם המטרונית, כי יש להם הרבה פעמים יעדים משותפים. אבל זה המחיר של מסלול שמאלי מופרד, הוא מסבך את הצמתים ודורש פאזות רמזור מיוחדות. אז כדי לפשט, לרוב תומכים רק בתנועה ישר, ולכן הקווים שאינם מטרונית עומדים בפקק. ויש עוד תופעה, אפשר להגיד שהקשיחות של BRT מעודדת עצלנות תכנונית. לפעמים קשה פוליטית לקחת נתיב מהרכב הפרטי במקומות שאנשים אשכרה צריכים להגיע אליהם. אז הפתרון הוא להעביר את ה-BRT בשדות, או באזור תעשייה מחוץ לעיר, כי שם יש יותר מקום. הנה תחנת המטרונית המתהדרת בשם נשר מרכז העיר. כדי להגיע ממנה למה שבאמת מרכז העיר, שזה העירייה והיכל התרבות, צריך לעבור דרך חניונים פרטיים שאין בהם אפילו מדרכה, ואז לקפוץ מעל גדרות באמצע דרך השלום, הכביש הראשי הישן. לפני המטרונית, במשך עשרות שנים, כל הקווים עצרו בתחנה הזאת, כדי להיות כמה שיותר קרובים לעיר עצמה. אבל בגלל שהמטרונית דרשה כל כך הרבה שטח יהודי, אמרו פאק איט והקימו אותה איפה שנוח, בסביבה תעשייתית מוטת רכב. רוב מסלול המטרונית דווקא בסדר, כי הוא עובר בצירים שתמיד שימשו את קווי האוטובוס הראשיים בין חיפה לקריות. אבל כדי להבהיר שמדובר עדיין במערכת אוטובוסים ולא במשהו שמספק חוויית נסיעה שונה מהותית, אני רוצה להזכיר שני מאפייני רמת שירות שהמטרונית לא עומדת בהם, למרות שבאירופה הם מקובלים לא רק ב-BRT, אלא גם באוטובוסים רגילים. אחד זה שמירה על מרווחים קבועים בין האוטובוסים לאורך המסלול כדי למנוע מהם להתקבץ. משיגים את זה באמצעות המתנה בתחנות ביניים לשעה שקבועה בלוז. במכרז המקורי להפעלת המטרונית כן הייתה בקרה כזאת. נסיעה מנוהלת. האוטובוס לא עובד בשיטת שלח ושכח. המערכת נותנת חיווי, צהוב אתה מאחר, אדום אתה מקדים, וירוק אתה בסדר. והנהגים מקבלים את זה על גבי מוניטור מיוחד, בקר כמו פקח טיסה ופקח על הנהגים. הגענו לשיפור של מעל 80% בפרמטרים שחשובים ביותר לנוסע, וזה לא תשתיות שצריך לבנות בעוד 10 שנים, זה היום. זה נכון לא רק למטרונית, זה נכון לאוטובוסים גם בארץ וגם בעולם. אבל אחר כך, כשהאחריות על המטרונית עברה מחברת יפה נוף לחברת נתיבי איילון, והמפעיל התחלף מדן בצפון לסופרבוס, הרבה מאפייני רמת שירות נזנחו, כולל זה. זה קורה הרבה עם BRT בעולם. כשאין זיכרון ארגוני ופוליטיקאים ופקידים מתחלפים, אז השירות המשופר הופך בשקט לקו אוטובוס רגיל. ודבר נוסף הוא התמצאות והכוונה, מפת קווים בכל תחנה. גם כאן לא מדובר בפיצ'ר יקר שדורש BRT. בערים אחרות יש מפת קווים בתחנות אוטובוס רגילות. כשפתחו את המטרונית, תלו בתחנות משהו שקשה לקרוא לו מפה, זה תרשים מבלבל שעשוי ממש רע. מאז עברו 12 שנה, נוספו עוד 2 קווים, אבל את התרשימים אף אחד לא החליף. תקן ה-BRT הוא בסך הכל רשימת שאיפות מקו אוטובוס טוב, שאפשר לנסות ליישם אותה על כל קו. כל אוטובוס בארץ יכול להיות קצת יותר מטרונית, בלי להשקיע מאות מיליונים, ועובדה שגם כשכן משקיעים עדיין יש בעיות. ולסיום בואו נדבר על המושג רכבת על גלגלים. אוטובוס לעולם לא יהיה רכבת. לא משנה אם הוא אוטונומי, מונחה מגנטים, מעוצב כמו חללית, או פועל על חשמל שמיוצר מדמעות של נהגים בקריית אונו. בעצם כל המטרונית היא פשרה, כי חיפה והקריות מספיק גדולות לרכבת קלה. פשוט תראו את הרחוב הזה. חיפה הייתה מתה שהרצל או דרך העצמאות יראו כמו רחוב יפו בירושלים. רכבת קלה יוצרת מרחב עירוני טוב ושקט. ברכבת קלה אחת נכנסים 500 איש, פי 3 מאוטובוס רב קיבולת. אז מספיקה רכבת כל 5 או 10 דקות, ושאר הזמן הרחוב שייך לבני אדם.
הנסיעה הרבה יותר חלקה ויציבה בזכות המסילה הקשיחה, אין האצות, בלימות או פניות פתע, יש פחות רעש ורעידות, והדיוק גבוה יותר בזכות מערכת שליטה מרכזית. והנגישות היא ללא תחרות. הדלת תמיד תימצא באותה נקודה של הרציף, וכיסא גלגלים או עגלה נכנסים אפילו בלי צורך ברמפה, כי המסילה קבועה. שום אוטובוס לא יכול לתמרן ככה. אבל עזבו את מאפייני רמת השירות היבשים. העובדה היא שהמון אנשים בגוש דן, ואני משער שגם בירושלים, שעשרות שנים לא עלו על אוטובוס, משתמשים יום-יום ברכבת הקלה. זאת פשוט רמה אחרת. ולא משנה איזה שמות ימציאו לאוטובוס שנוסע על נתיב בלעדי. BRT, ART, מטרונית, מטרובוס, מהיר לעיר, או סופר מוביליטרון אקספרס אוטומטי מרחף, זה פשוט אוטובוס שנוסע על נתיב בלעדי. אם כמות הנוסעים מצדיקה קיבולת של רכבת קלה, אז רכבת קלה מנצחת בכל פרמטר. וחבל שבגוש דן עדיין מתכננים קווי BRT. את הקו הכחול מראשון לרחובות כבר מאוחר להציל, הוא יהיה BRT, אבל עכשיו מתחילים לתכנן את הקו הצהוב מרמת השרון דרך קניון איילון, רמת גן, גבעתיים, יד אליהו עד צומת חולון, ושוב מנסים לחסוך ומתכננים אותו כאוטובוס ולא כרכבת קלה. אולי עוד אפשר לשנות. אם אתם גרים ברמת גן, בגבעתיים, בבני ברק, ברמת השרון, בחולון או במזרח תל אביב, האם הנציגים שלכם בעירייה יודעים את זה? אז מה לקחת מהסרטון הזה? אני רוצה שנתחיל לדבר במושגים של רמת שירות. זה עוזר לחשוב על הפרטים הקטנים, בשיפור כלל רשת האוטובוסים. מההצלחה של המטרונית יש הרבה מה ללמוד על מה גורם לאוטובוסים לנסוע מהר יותר, מה גורם לאוטובוס להרגיש צפוי יותר ונגיש יותר, ואיך נתיבי תחבורה ציבורית עוזרים לזמן הנסיעה להיות צפוי, כדי שהנהג יצליח להגיע לתחנה סופית בזמן ולצאת לנסיעה הבאה. ואפשר גם ללמוד מאיזה טעויות להימנע, כמו הגדרות האלה. וזה לא אומר בהכרח לעשות העתק הדבק למערכות BRT בגישת הכל או כלום. זה לא אומר לחכות לפרויקט לאומי או לאיזה סוג רכב עתידני מתמונות יח"צ שבסוף תמיד מתברר כאוטובוס. זה אומר לזהות נקודות תורפה ולפתור אותן. בכל עיר יש צמתים שבהם אוטובוסים מחכים דקות ארוכות ברמזור, תחנות לא נגישות או תחנות החלפה שדורשות הרבה הליכה. ברוב הערים אין בכלל נתיבי תחבורה ציבורית. וגם אלה שיש לרוב לא מתפקדים טוב. אבל כשנתיבי תחבורה ציבורית מתפקדים, הם מצילים חיים ביותר מדרך אחת. בניגוד לאמונה הרווחת, אין בישראל מספיק העדפה לאוטובוסים, לא כי אנשי המקצוע לא טובים, ולא בגלל קונספירציות של מיסי רכב, אלא בגלל התנגדות מהשטח. כל העדפה של תחבורה ציבורית תמיד תבוא על חשבון נוחות קצרת טווח לרכב פרטי. ככה זה צריך להיות. כשהרכב הפרטי מקבל שוויון זכויות מלא בכביש וגם ברמזור, ואת הזכות לחנות בכל מקום, זה מבוי סתום שאין איך לצאת ממנו. ובפוליטיקה המקומית, כמעט לאף עירייה, אין אומץ לעשות את הוויתור הזה, ולהכעיס את הבוחרים שמתרכזים בטווח הקצר. ואולי זאת הסיבה שהמטרונית הצליחה, כי זה פרויקט לאומי שהונחת מלמעלה. אבל אפילו זה לא מספיק. הנה, המדינה מימנה לכמה ערים שדרוג רחובות מתקציב שמיועד לשיפור תחבורה ציבורית, ואז ראש העיר חולון לדוגמה פשוט הכריז שהוא לא הולך לאכוף את הנת"צ. אותו דבר ברמלה ובמקומות נוספים. וכשהעיריות לא מוכנות לוותר על נתיבי רכב פרטי, אז מתכננים דברים הזויים, כמו נתיבי תחבורה ציבורית בכבישים גדולים שאין לאורכם כלום, וכמו הקו הסגול של הרכבת הקלה, שהולך לעקוף את אור יהודה ויהוד בלי להיכנס אליהן, וגם הרכבת הקלה נופית, שהולכת לעקוף את קריית אתא ושפרעם בלי להיכנס אליהן. אז פרויקט לאומי עם שם מפוצץ זה לא מספיק. הפתרון לשיפור תחבורה ציבורית הוא תמיד בשטח, ברמה המקומית, בחשיבה על הפרטים הקטנים שרק התושבים מכירים, ובמודעות של התושבים. ומכאן זאת העבודה שלכם. האוטובוס לא עובד בשיטת שלח ושכח. נגמר הזמן הזה. היום יש את הטכנולוגיה, אוטובוסים זה לא זרעונים בדרך לביצית, מי מגיע ראשון.